על כאן הבוקר. אני, אפשר להגיד יותר מזה, לא הייתה פרשת שחיתות דומה עם כאלה דמויות, כאלה דמויות בחירות, כאלה סדרי גודל של כסף. השופט הרי מקבל בעצם את כמעט כנראה כל טענות המדינה. אהוד אולמרט קיבל שוחד חצי מיליון שקל לאח שלו, וכנראה עוד 60 אלף שקל למימון מערכות בחירות שלו, ושולה זקן קיבלה מאות אלפי שקלים, 350 רק לכיסוי המשכנתא, ועוד 100 אלף שקל בחמישה צ'קים לחשבונות שלה. אגב, פרשה כל כך פשוטה, נסעתי לפני כמה ימים ליד פרויקט הולילנד, זה כל כך בולט, כל כך בוטה, פרשה של תן וכך. כן, מישהו כבר אמר ש... על חשבון הציבור, על חשבון הנוער. שכל הירושלמי, היה לו כבר את הכרעת הדין בכיס. כן, אבל אם אסתטיקה הייתה עילה להרשעה, אז חצי מירושלים הייתה הולכת לכלא. כן, אבל אני אגיד לך, רינה, אנחנו במהלך המשפט, בשיחות מסדרון, שמענו מהמדינה שהם חושבים שהתיק הזה הולך להם מצוין, שהם הצליחו להוכיח את האשמה, אבל מכיוון שהפרקליטות דווקא בתיקים של אהוד אולמרט התרסקה ברעש כל כך מהדהד, בתיק בירושלים, עכשיו אני מודה שהיינו סקפטיים, היינו סקפטיים מאוד, ולכן כששולה זקן באה עם ההצעה שלה, אני לפחות חשבתי שזה לא סביר שהם לא ירצו כזאת שחקנית חיזוק. היום אנחנו יכולים באמת להסיר בפניהם את הכובע ולומר הערכות שלהם היו כנראה הערכות אמת. הם כנראה לא היו צריכים, הם לא כנראה, הם לא היו צריכים את שולה זקן כשחקנית חיזוק. הם צריכים אותה בשביל לחקור את הפרשות החדשות. כן, גיא, שאנשי ההגנה של אולמרט היו יותר מוטרדים מהערעור מאשר ממשפט הולילנד. הם היו בטוחים שבהולילנד הוא יוצא נקי ולא היה להם בזה שום ספק, וזה המסר שהם העבירו מתחילת המשפט. עוד דבר חשוב על דכנר, הם אומרים, הרי הייתה מתקפה ישירה על האמינות שלו. הוא אומר, עד המדינה גילה צלילות בלתי רגילה, אמרו שהוא לא צלול. אומרים שם שבסופו של דבר הוא גילה צלילות. הוא לא בהכל, בכל ענייני הצ'קים הוא צדק, אבל בבסיס שלו הוא אמר אמת. הוא באמת הודה גם בכל העבירות שלו, שמגביר את האמינות שלו, לפחות עד המדינה הדגיש כי ימיו ספורים, הוא מבקש לסיים את המטלה שלקח על עצמו, ואכן, כמו שהסתבר, זה הדברים התקבלו במבט מתלהם, או במבט של להג וכי דברים באלמה, אבל עם גינת הלב בסופו של דבר כך. כן, גיא. עכשיו רינה, צריך לזכור שאהוד אולמרט נחשד בהרבה מאוד פרשיות, קצתן הבשילו לכתבי אישום, הוא נחקר בהרבה מאוד חקירות, שוב רק קצתן הגיעו לכתבי אישום, אבל תיק הולילנד היה חריג במובן הזה שבשונה מהתיקים שהבשילו בירושלים, אהוד אולמרט הוא אשם כאן בעבירה החמורה ביותר, בעבירה של שוחד, ויש כאן התיישנות על עבירות פחותות יותר, וזה אומר שלא רק שאהוד אולמרט מורשע, הוא מורשע בעבירה החמורה ביותר, עבירה שניתן לגזור עליה עד 10 שנות מאסר. ואני חוזר ואומר, הפרקליטות אמרה לא לשולה זקן כשהיא רצתה להעיד מחדש בתיק הולילנד. השופט אומר היום, אני לא רוצה לשמוע את שולה זקן, אבל הפרקליטות, ויש בקשה שמונחת בפני בית המשפט, מבקשת לאשר למשטרה לחקור את אהוד אולמרט בפרשות חדשות, ואני מניח שהשופט... בעצם השופט אמר כל הבקשות של הפרקליטות נדחות. אגב, גיא, זה תקדים, ראש ממשלה מורשע לראשונה בשוחד, כן? לא תקדים משמח, אבל... נדמה לי שיהיה אפשר לומר שראש הממשלה לראשונה ילך לכלא. בדיוק, וצריך להגיד, גיא, השופט... זהירות. לא בזהירות, השופט דוד רוזן אמר במפורש, הוא אמר, מי שירושע כאן בשוחד ילך להרבה מאוד שנים בכלא, סוף ציטוט.